שלום, קשה להאמין שכבר עברו 16 שנים מאז שיצחק רבין נרצח. לדליה, ליובל ולמשפחה כולה ולכל ששומרים על זיכרון שלו, העם האמריקאי איתכם. יצחק רבין היה פטריוט ישראלי, חובב ציון ומגין המדינה. וכחייל וכשר הביטחון וכראש הממשלה הייתה לו מחויבות חזקה לביטחון של ישראל. הוא גם היה חבר גדול של ארצות הברית, והוא עזר לבנות את היחסים הקרובים והחמים שיש לנו היום. כשהוא ראה הזדמנות להגיע לשלום עם הפלסטינאים, הוא ידע שהוא צריך להשתדל. והיה לו האומץ לנסות ללכת בנתיב השלום. הוא הבין שהייתה לו חובה לילדי ונכדי ישראלים ולילדי ונכדי פלסטינאים להשתדל. אז אנחנו מכבדים את הזיכרון שלו ואת האומץ שלו לחפש שלום. זיכרונו לברכה. תודה רבה. אני הולך לבכות לך, תהיה חזק למעלה.